אולי תיכנס בכל זאת? תודה, אני מוותר. חבל. אתה מפסיד. אין חשמל ויש משקה מגעיל שדולב עשה. מה את אומרת? נשמע כיף. האמת שזה באמת כיף. ובזכותך. בזכותי. זוכר מה אמרת לי? שאני צריכה להפסיק להיות כזאת רצינית ואחראית כל הזמן? מה שכולם רוצים שאני אהיה? אז זה. מה קורה? הייתי צריך לדעת שזה אתה. עידו. יאללה, תגיד לנו מה עשית על החשמל ונסיים עם זה. עידו, די. מה די? מה נראה לך שהוא פה במקרה? אין מישהו בבית ספר שלא יודע על המסיבה. כנראה שלא בא לו טוב, בא להרוס לנו. ותגיד לו שזה לא אתה.